מרגישה כל הרגש כזה, וזה די כואב לכל אחד ולכל אחד, כי לא יודעת, לי זה לא מגיע, אבל זה עדיין יכאב לך. אם אח שלך מתישהו כזה, אפילו דוד, בזמן הזה בדיוק אתה תהיה עצוב, אבל יש כאלה שאפילו לא יפחקו. זה אומר כאילו, אני לא בכיתי, אבל זה עדיין לפני כמה זה כואב לי ימים וכאלה, זה בכלל לא עוזר לך. וזה לא יש כאלה שחושבים שהוא כבר לא, אין אותו, לעולם לא יהיה אותו. אבל יש כאלה שמאמינים ויודעים שהוא רואה אותנו ועושה רק טוב. ויודע הכל, הוא כמו השם עכשיו, רק לא כמו שאתו. כמה חברים והכל. יש לו שם אנשים, וכולם שם, הם איתנו. הנה, האוויר שיש לידי, רואי, אני יכולה לדבר איתו בפרטיות כל הזמן. וזה די נותן לי את ההרגש. זה די כואב. אבל לפעמים צריך להבין שזה לא יכול לחזור. אבל יש כאלה שכבר יודעים הכל. ולא שזה סתם משהו שמגיע והכל. זה מה שיש לך בלב. הלב יודע מה לעשות. הלב שומע הכל. הלב מאמין בדברים. לקחת אותו מציק. יהיה לי בלב מה איתו. אז אני לא יודעת כמה. והוא מה? האם הוא אהב אותי או לא? בשבע השנים האלה אני רק חושבת על טוב שהוא. בשבתות שהוא הגיע, שסבא וסבתא היו, אנחנו עשינו מלחמה, וזה נגבר בסדר כזה, אבל עכשיו זה כמו המלחמה, ואיך שזה קורה, אז אני מרגישה עצור, ואני לא יודעת מה קרה, כתוב בשבת אחת, אני מרגישה את זה, יואו, ומה, ובשבת הזאת, אח שלי קיבל מתנה לא כל כך נעימה, שאתם גם לא הייתם שמחים לקבל אותה, נכון? היא מתנה שלא רצתה, למרות שהוא לא עומד ביום חמישי, הוא עומד ביום רביעי. תארת כי יש כאן ילדים קטנים, אז אני אגיד נפל, אבל ככה זה. לפעמים קוראים דברים וזה רק לטובתנו, ולעולם זה לא ייפול. אנחנו נמשיך אפילו אם אחד נפל. עכשיו עוד מלאם תנפלו, אנחנו נמשיך עד שנפסיק, עד שננצח. אנחנו לא נפלים, אנחנו עם ישראל. וככה זה, לילדים קשה מאוד. וזה קורה מלא מלא פעמים. אני יודעת שזה לא נעים, אבל זה די כואב. ואני לא יכולה להרגיש ככה. אני לא כזאת שעוברת שהוא מת ולא יכולה אותו לעוד לעולם. אני איתו תמיד, תמיד. וזה לא יקרה שאני לא. כי אני עם אח שלי, והוא איתי. אני, מה שאני עכשיו אומרת, הוא שומע. והוא מודה שהיה לו החיים כאלה מקשיבים ונעימים שאוהבים, ואיכשהו הוא שומע שאנחנו אומרים רק טוב עליו. הוא אח שלנו, והוא איתנו. הוא לעולם לא יפסיק עם זה. כי מה שטוב ומה שרע, השם עושה. ואם אתה מרגיש שזה רע, זה לטובה. כולם. חוץ מהערבים, זה סתם הרס להם, שסתם יורים.
ולבסוף זה קורה. למרות שהערבים לא עשו את זה, זה בטעות, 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 מישהו יהודי ירה, עכשיו שזה ערבי, והוא ירה. ואז רואי, יש חלק ששבור את הדבר, הוא צעק מילה שזה לא משהו שהערבים יורים, זה של טנק. אבל ככה זה. זה דברים שיכולים לקרוא לכל אחד. ואני לא יודעת אם השם עשה את זה ממש לטוב. למשל, זה די יכאב לכולם, אבל אני לא אסכים. למה? כי למה שהיה לנו הוא למה שיחיה. ולבסוף, אני מרגישה את זה. אני לא יודעת אם זה ממש יכאב לכל אחד, אבל אני יודעת שיש לי חברה שנכנסה לכיתה בוכה, ואני לא. היא מאוד שמה לב שאח שלי ממש גיבור, וזה נותן לה את כל האמונה. ושבוכים זה אומר שהם עדיין יכולים, אבל לא יודעת אם ככה זה או לא. אחים שלי ממש אהבו אותו. אני הספקתי לראות אותו לאחי קצת שנים, ואני לא יודעת אם זה קצת יכאב להם, אני רק יודעת שזה לטובתי. וטובתי זה כל טוב שיש לכולם. כל הטוב שיש לכולם זה גם לי. ואי אפשר עוד לעולם להפסיק את הטוב. כי זה השם, הוא עוזר ותומך בנו. הוא האהל בנו. הוא אוהב אותנו, והוא לא יפסיק ככה. הוא רק שלנו, ואנחנו רק שלו. ואם הערבים חושבים שהם יצליחו ככה עלינו, אנחנו נמשיך בכל הכוח, עד שיגמר המלחמה. ואם זה ייקח אפילו 10 שנים, אפילו 100 שנים, אנחנו נמשיך ונלחם. ואם יישאר אחד, וישאר בשעה 100, הוא ילחם וימשיך, כי אנחנו עם גיבור, ואנחנו רוצים להמשיך את הדורות. וזה לא יכאב לנו, כי אנחנו אלופי העולם. אנחנו הגיבורים של השם, הילדים הכי נעימים בעולם. רציתי רק להגיד את הטוב. רציתי רק שיהיה לנו נעים. אני לא יודעת כמה זמן זה ייקח, אבל אני יודעת שהוא רואה אותנו ושומע אותנו ועושה לנו הכל. וזה די כואב, אני יודעת, למרות שאם זה היה קורה גם לכל מיני ערבים גם דוחים את זה, אבל זה אשמתם, שהם עושים לנו את כל הכוח. אנחנו נחזיר, אבל הם התחילו. אנחנו רוצים את הארץ שלנו, היא שלנו, ואנחנו נקבל אותה. נכון שלפעמים שואלים למה יש ערבים ואנשים בעולם, ואלי כבר ענו על התשובה. בגלל שאם אנחנו צריכים להיות גיבורים, ואם נלחם ככה, אנחנו ננצח. ויהיה לנו כבר אנשים טובים. ואיך שאני רוצה שכולם יהיו נעימים לכל אחד. וככה זה יכול לכאוב, זה יכול לעשות מלא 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 זמן. וכל דיבור ומה שאתה רוצה, זה לא סתם, זה הנשמה שלך. זה הנשמה שבוערת בכל אחד. הוא גם בי. אז רציתי להגיד שזה יכול לכאוב לאנשים ולכל אחד. וגם לי, זה כואב לכל המשפחה שלי, בעיקר לאמא שלי, כי זה הילד שלה. אז אוהבת ילבל. ביי.